התמונות מתקרית נבי סלח, שבה נראה חייל גולני, סופג מהלומות מנשים פלסטיניות שמחלצות מידיו נער שבור יד שהוא רוצה לעצור, מפני שהתצפית ראתה שהוא מטיח אבנים, מעוררות מהומה בכל העולם, תשומת לב, נאמר, לא מהומה, תשומת לב בכל העולם, והפרשנות היא כמובן שונה, איך אתה רואה את זה? הנה, תראה, החייל הזה יכול היה לקצור אותם, ותראה איזה חייל ישראלי אביר, הוא חוטף מכות ולא מכה את הילד ולא מכה את הנשים, הוא רק עודף אותם. מצד שני, אומרים, תראה, איזה חייל זה? ככה אפשר לשלוט? טוב, שתי דעות, או לפחות כמה נקודות מבט, עם חגי מטר, עורך האתר שיחה מקומית, עם מתן קצמן, יושב ראש ארגון האמת שלי. אז שיחה מקומית הוא אתר די ידוע, האמת שלי הוא פחות מוכר, אז תגיד רק מה אתם... ארגון האמת שלי הוא ארגון חדש של חיילים וחיילות במילואים, שהמטרה שלנו זה בעצם לחנך על חיילי צה"ל ועל הערכים שלאורם הם פועלים. אנחנו בעצם אוספים עדויות של חיילים, ובעצם מפיצים אותם בישראל ובעולם, כדי להראות איך חיילי צה"ל באמת פועלים כפי שאנחנו רואים את העניין הזה. זאת אומרת, הצד המואר של צה"ל המוסרי, אתה... לא בהכרח. אנחנו מראים את המציאות המורכבת, את המציאות כפי שהיא בשטח. אז פה הדוגמה הזו, אתם מרוצים ממנה אם כך. אנחנו לא מרוצים מהתמונות שאנחנו רואים, בוודאי שלא, אבל אנחנו בוודאי מזהים את הבעייתיות, כשרואים בעצם תמונות בכל רחבי העולם, ברשתות תקשורת המובילות בעולם, שמציגים את החייל כאיזה בריון חייל אלים, שסתם ככה הלך לשם ורצה להרביץ לילד בן 13. כשהמציאות היא שונה והיא מורכבת יותר והיא בעייתית הרבה יותר. יש פה חייל שאפשר לראות שבעצם הוא נותן לאנשים האלה להרביץ לו, נותן לילדה הזאת לנשוך אותו, בעצם מרביצים לו בזמן שהוא בעצם המטרה שלו, בסופו של יום זה לעצור את הילד הזה שהוא זורק אבנים. כן, הרי יש לנו נרטיב כשאנחנו רואים את התמונה הזאת, אנחנו מחברים סיפור. והסיפור הטבעי הוא בא קלגס, חוטף מכות, הוא מאסס, אבל הוא כובש. והאנשים האלה הם גיבורות, הם נוטלות על עצמם סיכון. החייל הזה במקרה הוא חייל פרדן ולא העז לראות בהם, מישהו מסיבה כזאת ואחרת, אבל הוא היה עשוי לראות בהם. תראה את הגבורה של האישה הפלסטינית שעומדת מול הכובש הזה ולא יהיה רעה מפניו. זה הסיפור שמתגבש. לספר סיפור אחר על זה, זה מאוד קשה. תראה, בסופו של דבר באים אלינו בשבועות האחרונים, אבל גם כן בתקופה האחרונה, יותר ויותר חיילים שאומרים לנו, תראו, אנחנו נמצאים בסיטואציה בלתי אפשרית. נכון. בסדר? יש פה משהו שאני מכנה אותו השילוש הקדוש. מצד אחד יש מפגינים, שלכאורה לגיטימיים רוצים להפגין. הבעיה היא שיש פה גם את הפרובוקטורים, ויש פה את המפגינים האלימים, שזורקים אבנים, זורקים שברי זכוכית. זה לא עובר בתקשורת. ומביאים איתם את הנשק האולטימטיבי, שזה הצלמים. שבסופו של דבר הם עובדים בשיתוף פעולה, ממש בתמונה הזאת, לצד הילד בן 13, רואים את אייד תמימי. אבל אנחנו יודעים, הנשק הזה של מצלמות הוא לא מהיום. הנשק הזה כבר קיים הרבה זמן. ולא יעזור שום דבר. הכיבוש לא מצטלם טוב. איך שלא תהפוך את זה. גם באופן שתרצה להפוך אותו הכי אנושי, והכי מתחשב, והכי נאור, הכי בעולם, בהשוואה לכל עם כובש אחר, הכיבוש לא מצטלם טוב, ולא יעזרו הסיפורים מאחורי זה, וזה נכון שאתה... אתה אומר להם לסגור ואתה רואה את החייל הזה, שבאמת נמצא בסיטואציה בלתי אפשרית. בלתי אפשרית לחלוטין. הרי הוא רואה גם את הצלמים, הוא כולו מוקף צלמים. גם אם לא היו צלמים, אני לא בטוח שהוא היה פותח באש על האנשים סביבו, כי זה לא פשוט לפתוח באש על אזרחיות פלסטיניות, על אנשים שהם נטולי נשק, והוא לא יכול בעצם לעשות שום דבר. ואתה שואל בעצם את המפקדים שלו, היי, מה הוא עושה שם? תראה, בגלל שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, זה לא אומר שאנחנו צריכים להפסיק את המאבק שלנו, או להפסיק להגיד שאנחנו צודקים. נכון. יש פה מציאות קשה. החייל הזה, אף אחד לא שאל אותו כן כיבוש, לא כיבוש, אף אחד לא שאל אותו לדעה הפוליטית שלו, בדיוק כמו שאני באמת שלי. אנחנו מגיעים ממגוון הקשת הפוליטית, לכל אחד יש את הדעה שלו. אבל בסוף יש פה חיילים שנמצאים בסיטואציה בלתי אפשרית, ואנחנו פה לגבות אותם, אנחנו פה לתת להם את התמיכה כשצריך, ואני רק אגיד שבסוף אני לא מסכים לחלוטין שאין מה לעשות עם התמונות האלה. אנחנו פה יכולים להגיד בצורה ברורה, חדה ונכונה, שיש מה לעשות, שיש פה מציאות יותר מורכבת.
באופן ספציפי, האמת שלי, בעמוד הפייסבוק שלהם, כתבו שצריך לדבר מחדש על הוראות הפתיחה מאש בהקשר הזה. אני תוהה, כשאני רואה את הסרטון הזה, מה זה אומר לדבר מחדש על הוראות פתיחה מאש? האם בסיטואציה הזאת, לשיטתכם, צריך לפתוח באש? אומרת היום השרה מירי רגב, שבעקבות התקרית הזאת, כל מי שתוקף חייל צריך לדעת שדמו בראשו, וצריך לדבר מחדש, גם היא אומרת, על הוראות פתיחה מאש. האם זה מה שזה אומר, שילדה בת 13 שנושכת חייל, נכון, לא נעים, אבל נושכת חייל, דמה בראשה, צריך לראות בה, צריך לדון מחדש על מצב כזה ולהצדיק ירי? מישהו הציג את השאלה הזאת? מירי רגב מעלה את זה בצורה הכי ברורה, שזה מה שצריך לעשות. היא אומרת דמו בראשו. כן, אבל זה, אתה יודע, אמירה מתחמקת. מה פירוש דמו? תהיי שם בשטח, את היית דוברת צה"ל, גנרל. מה החייל הזה צריך לעשות עכשיו? מירי רגב היא פוליטיקאית, כן, בסופו של דבר יש לה את הדעות שלה. אנחנו לא אומרים חד משמעית שצריך לראות על הילדה בת 13 או ילד בן 13, אנחנו לא אומרים את זה, גם לא אמרנו את זה. אנחנו אומרים שיש פה מציאות יותר מורכבת. לצד הילד בן 13 הזה, יש את הזורקי אבנים, יש את האנשים שזורקים שברי זכוכית, יש את האנשים שמתנהגים באלימות כלפי חיילים, אנחנו לא אומרים לראות בהם, אנחנו אומרים לחדד את הנהלים, שיהיו ברורים יותר, שהחיילים לא ירגישו שהם חסרי אונים. אתם גם מסבירים מה המאבק שם, על מה המאבק באזור הזה? בוודאי. על מה נאבקים? הרי זה לא מקום שמפגינים בו חד פעמים. זה מקום רציף של הפגנות. מדוע? יש לו סיבה, לא? אנחנו אומרים שבסופו של דבר החיילים האלה נשלחים לשם כדי לשמור על הסדר וביטחון. אתה במצב טרגי, אנחנו לא ארגון פוליטי. אתה בדילמה טרגית לא פחות מהחייל הזה, מפני שכל עוד לא תבין למה העקשנות של הפלסטינאים להגן על אותו מעיין, שתושבי ההתנחלות לפי השמתם, גזלו מהם, אתה לא תבין את הסיטואציה. אז החייל הזה הוא פיון. המפגינים יכולים לעשות מה שהם רוצים, כל עוד הם לא נוהגים באלימות כלפי חיילים. למה? למה? כי יש חוקים, ולא נוהגים באלימות. רגע, בוא נשמע לטובת גם הצופים לשלחיי. על מה הריב שם? הרי יש שם כל יום כמעט הפגנות. ירון התחיל להגיד, באמת, יש שם כל שבוע, פעם בשבוע מאז 2009, הפגנות, ובאמת זה משהו שלא צוין בתקשורת, למעט בהארץ, לא ציינו בשום מקום שבעצם מדובר בהפגנות שבועיות, שהמטרה שלהן זה למחות על הפקעת קודם כל מעיין וגם בכלל קרקעות על ידי ההתנחלות חלמיש. כשמתן מדבר על הסדר שצריך לשמור עליו, החוק שצריך לשמור עליו, זה חוק שזה המודוס אופרנדי שלו, זה נקודת המוצא שלו, שהתנחלויות יכולות להתרחב, שיש משטר צבאי שבו לפלסטינים אין זכויות, שבו הפגנות הן אסורות באופן מוחלט, לא רק אם זורקים בהן אבנים. כל הפגנה, וזה בנבי סלאח הייתי פעמים רבות, גם בשלבים שלא הייתה שום זריקת אבנים ושום דבר, ומיד מתחילים לפתוח בירי של גז מדמיע, שם ובמקומות רבים אחרים. כיום עומדת למשפט חברת פרלמנט פלסטיני, חאלד אל-ג'ראר, עומדת למשפט שהאשמות זה שהיא ביקרה ביריד ספרים, הלכה לאוהל של משפחת אסירים והשתתפה בהפגנה. הדברים האלה הם אסורים לפלסטינים תחת המשטר הצבאי. אז זהו הסדר הקיים שבמסגרתו אנחנו רואים את התמונות האלה. זהו הסדר הקיים שבמסגרתו פלסטינים אומרים, אנחנו נפר את הסדר הזה. אנחנו לא נקבל את זה כנתון, ואנחנו לא נקבל את זה שחייל מגיע ועוצר ילד בן 12 עם זרוע שבורה, ומדבר את המשפחה, שאגב, אף כלי תקשורת ישראלי כמעט, למעט וואלה, היום בצהריים, לא דיבר עם המשפחה, ואמר, כאילו, מה הגרסה שלכם, איך אתם מבינים את מה שקרה? שהיא אומרת, גם הילד לא זרק אבנים, וגם, מעבר לזה, אנחנו פועלים בהגנה עצמית. וכל הטרמינולוגיה הזאת לא קיימת בתקשורת העברית בכלל. הוא לא הוויכוח החשוב. בסופו של יום, אי אפשר לתת לגיטימיות לאלימות כלפי אף אחד. ואפשר לדבר עכשיו על כיבוש, חגה גם תומך בחרם על ישראל. הכל כשר, יכול להיות. אנחנו אומרים, יש פה חיילים, יש חוק, צריך לנהוג לא באלימות, צריך לראות את איך שהחיילים נוהגים בפועל. הם עושים הכל כדי להימנע מפגיעה במי שלא נוהג באלימות, ואת זה אנחנו רואים פה בתמונה, גם אם בחו"ל או בעולם, או אנשים כמו חגי, אומרים שיש פה חייל קלגס. זה פשוט לא המצב בשטח. טוב, נסיים כאן. תודה רבה לכם. תודה. מיד נשוב.